יאללה, בדרך למכון, הולכים לדפוק היום קצת חזה, נעשה גם נמר לי קצת גב, בנץ' פרס שיפוע חיובי, ואז נראה מה יהיה פנוי. לגב נעשה קצת משיכה פולי עליון, בזמן האחרון קצת כואבת לי הכתף, בכל מקרה יהיה היום פאמפ מטורף. יאללה, נתראה בפנים. וואו, היה טוב. נעשה את הפאמפ צ'ק, כן, החזה ממש פאמפ. אין טעם לבכות על חלב שנשפך, הוא כבר נשפך, אין מה לעשות, כאילו תקדמו עם החיים שלכם, צריך לקנות חלב חדש, לנקות את כל הבלגן שעשית. כבר שוטרים מאחוריי, רוצים לזיין אותי כבר.